ממלכת כהנים וגוי קדוש, מורמים מעם. אני צריך עכשיו לעשות חשבון מה יגידו ברדיו, מה יגידו בטלוויזיה, מה תגיד החברים, מה יגיד הסבתא. סבתא נהייתי דוס, תוציא את השיניים מהכוס. מה צריך להגיד? מעניין את הסבתא שמה שתגיד הסבתא. מה זה מעניין בכלל? כשאנשים עושים הגיל באוזן, לא אכפת להם מה יגידו. הגיד בלשון, לא אכפת מה יגידו. קודחים חור באוזן, שמים בפנים מטבע של 10 שקל, לא נורא, הכל טוב. אבל מה? נהיית דוש? זה כבר הגזמת. תהיה נזיר, תהיה כומר דומיניקן, תהיה אינדיאני, רק אל תהיה דוש. מה, השתגעת? דוש זה כבר עברת כל גבור. בואי נה, תדע מה זה, בואי נה, זה עבד השם. עבד מלך, מלך. מי יותר גדול לפני המלך? העבד או השר? איך אמר לו רבי יוחנן? איך אמר שם? אני דומה כעבד לפני המלך והוא כשר. הוא כעבד ואני כשר. מה זה? השר, כמה שהוא שר, ולכאורה הוא יותר מעבד, הוא יכול, הוא לא יכול להיכנס למלך מתי שהוא רוצה לעשות כבר פגישות. לא... העבד פותח את הדלת, תתן למלך את החדר, פתאום הוא מסדר לו את הקטר. מסדר לו את השערות. מזיז לו פה, מושך לו את האוזן, מוציא לו מפה איזה נייר. תנסה בתור שר או בן אדם רגיל לגעת למלך באוזן, תראה מה יקרה איתך. אתה תתנדנד בצהריים ברוח, ברוח הכלילה, על גבי חבל. אז איך הוא נגע בך? הוא עבד. אז איך הוא נכנס בלי רשות? הוא עבד. נכנס, מנקה, מסדר? עבד. אנא עבדה דקות שמריחו, אין מעלה יותר גדולה מזה. וימוד שם משה עבד אדוני. דוד עבד השם. מה, יש הגדרה יותר גדולה מזו? אני מתבייש בעבדות שלי לבורא, תגיד, השתגעת? באת אני העבד של אנשים, מה הוא יגיד, מה הוא לא יגיד, אני אוכל מה שהוא רוצה, אני אשמע את המוזיקה שהוא מחבב, כי בשביל להיות אין, איזה אין, אתה לא נורמלי. אתה מחפש לשמוע מה יגידו עליך בני אדם? איך אומר דוד המלך, ישמע מה ידבר האל אדוני כי ידבר שלום עבדו. אני שומע מה השם מדבר עליי, מה השם רוצה לשמוע. למה בני אדם רוצים לשמוע? מה מעניין אותי אתה? מה אתה מעניין אותי? גרגרי חול על גבי גרגרי חול. מי אני ומי אתה? שנינו גרגרי חול. אתה מעלי, אני... מי אתה? ומי אביך? מה העניין? מה הסיפור הזה? אנשים דופקים חשבון לבני האדם ושוכחים עבדי הם ולא עבדים לעבדים. וזה קורה לכל אחד ואחד מאיתנו. יגידו, מה לא יגידו. זה לא מעלה ולא מוריד. הוא שומע את המוזיקה שהם רוצים. הוא מתלבש באופנה שהם רוצים. הכל הולך על פי הרחוב. יש איזה משוגע אחד יושב בצרפת, הוא מחליט לעשות מודה, כולם במודה. שהוא מודה, אתה החלטת לעשות מודה, אז מה, אני העבד שלך, העבד של איזה גוי. לסוסתי ברכבי פרעוד עם איתי חרעייתי, יש שם איזה רחב, הוא דופק ואני אחריו כמו אהבל, על מה ועל מי. אתה רוצה לבוש מכנסיים של פיל, של גמל, אינדיאני, מה דבר אחד הזה, בשכנה מפדל לפון, מלפפון, יודע מה אתה רוצה, תלבש, מה אכפת לי מה אתה לובש, גוי, תלבש מה שאתה רוצה. מה זה מעניין אותי? אני צריך להתלבש כמו בן מלך? בן תורה? כך התלבשו גדולי עולם? אני צריך להתלבש עם מכנסיים עם חורים? למה? חסר בד? בשביל מה צריך מכנסיים עם חורים? למה אני צריך להתלבש בצורה הזויה כמו שבטים באפריקה, חורים באוזניים, חורים בגבות? על מה זה? למה? למה צריך את כל השטויות האלה? שמישהו יגיד לי, עבדי הם ולא עבדים לעבדים. קוצים בשערות, קוצים ב... מה כל השטויות האלה? תגידו... מי שמתעסק בפנימיות שלו, אין לו זמן להתעסק בשטויות, מי זה מעניין בכלל? מתלבש, יוצא מהבית. אמרתי לכם פעם מה אמר לי אחד, כבוד הרב, אמא שלי! בהתחלה שהתחילו את הקוצים, אני אומר לכם לפני 20 שנה, שהתחילה ג'ננה הזאת של הקוצים, שעל כל קוץ וקוץ היו דורשים טילי טילים של הלכות. קוצים! אז אחד אומר לי, כבוד הרב, אמא שלי, קרוב לשעה, אני מעמיד קוצים בבוקר. אם בצע הוא היה עושה את זה, אז לא היה את התחשיב, שמים בצע על הראש. שוגע. אתה מריח מן אורח של ביצים רקובות. הוא הולך עם ביצים על הראש. הוא הלך עשה רסטות. אתם יודעים איזה ריח יש להם בתוך הגולגולת מהרסטות האלה? הם לא יכולים להתקלח, סיר אחרון אימים. מה? הוא רוצה להיות דומה לכושים בג'מייקה. תגיד לי, מה עובר לך בשכל? למה אתה צריך להיות דומה לכושי שאתה יהודי? לא הבנתי. מה החקיינות הזולה הזאת של בני אדם שמנסים לחכות? מה הסיפור הזה? שוכחים למי אתה עבד. אם היית יודע להעריך את אותו אדון שאתה עובד אצלו אח שלי, אף אחד לא היה מעניין אותך, ממטר לא היית רואה אף אחד, ממטר לא רואה אף אחד. אתה לא מעריך את השירות שאתה עושה, אתה לא מעריך למי אתה עובד. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשה לי עבד, שכאלה מברכים את זה וזה ברכה לבטלה. הוא עבד עבדים.
הוא עבד של החברה, הוא עבד של דעת החברה, הוא עבד של הרדיו, של הטלוויזיה, הוא עבד של כל העולם. חוץ מהעבד של אחד, הוא עבד של כולם.